יש אנשים שמוכרים את בורא עולם בשביל כסף. הוא טיפש, כי הוא לא מבין שהקדוש ברוך הוא מקור הכסף. אם אני אראה לקדוש ברוך הוא שהוא, כמו שגבע, הגיבור שלנו עשה, והוא עשה, יש לו מכון כושר, והמכון כושר יש שם גם לפעמים חוסר צניעות. זה בן אדם שיראה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יותר חשוב לו מכסף. הוא בא אליי ושאל אותי, הרב, זה בסדר שגברים ונשים ככה מתאמנים ביחד? ברור שזה לא בסדר. יש שם חוסר צניעות. באים לו בצניעות. גבר עכשיו בא להתאמן. לפעמים הוא בא לא להתאמן, הוא בא להאמין שמרחם הוא בא להתאמן. דברים לא טובים. כן. אז אמרתי לו, גבע זה אסור ממי. צריך להפסיק. תעשה גברים נפרד, נשים נפרד. אמר לי, הרב, זה הפסד של הרבה... לא בשאלה של טרוניה, רק שאני ידע. זה הפסד של הרבה כסף. אמרתי לו, כסף מקום שני, אחי. בורא עולם מקום ראשון. ואני רוצה לשכנע אתכם, אחים יקרים שלי. אם בורא עולם יהיה מקום ראשון אצלך, הוא יבחן אותך בזה. אם בורא עולם יהיה מקום ראשון אצלך, הוא יסדר לך שכל הדברים האחרים יסתדרו לך. אבל אם בורא עולם מקום שני אצלך, מקום שלישי אצלך, קודם כל, אני אוהב לראות סרטים באינטרנט, אחרי זה אני אוהב לראות כסף, אחרי זה אני אוהב את אשתי, ובורא עולם מקום רביעי, אומר לך, הקדוש ברוך הוא תסתדר לבד, אני לא איתך. גבע הלך ואמר לי, הרב, אני סוגר. זה בן אדם שלא בא מעולם דתי. זה לא תגיד, הוא למד בישיבות, יש לו עכשיו איזה מוזר הסכם. זה בן אדם שמכיר לאט לאט בעשר אצבעותיו, תורח ועמל להכיר את בורא עולם בצורה הכי טובה שהוא יכול. זה בעיניי גיבור אמיתי, כי אתה הראית לקדוש ברוך הוא שהוא מספר אחד. הכסף, התהילה והכבוד, 2, 3, 4, 5.